כלי שיט הוגן ימצא את עצמו בסופו של דבר אל מול הרוח. זאת אומרת שאנחנו נטיל את העוגן ונשחרר את המשך שבחרנו לשחרר כשאנחנו גולשים עם החרטום אל מול הרוח. רדיוס ההגינה בעצם אומר, או מעגל ההגינה אומר, שכאשר הרוח תסתובב, הסירה תסתובב איתה. זאת אומרת, אם הרוח תבוא לנו מהכיוון הזה, הסירה תתיישר אל מול הרוח. לכן, כשאני משחרר את משך העוגן שלי, אני צריך שרדיוס ההגינה ישאיר לי מעגל סיבוב נקי ופנוי של 360 מעלות, והוא מורכב מאורך המשך שזרקתי, פלוס אורך כלי השיט שלי.